שלום חבר'ה, אני הולך פה לעשות שתי משחקים עם ריאל ורונלדו. אז נהיה עכשיו נגד הקבוצה של מקום שני. דו קרב על המקום השני. אוקיי, אנחנו מתחילים. גול 1-0? כן, איזה שער יפה. גול 2-0. לא יהיה גול עכשיו, אבל זה לא יהיה גול. למה לקחת לי את הקוינס? יש. 3-0 לי. כפי שאתם יכולים לראות למטה. הכדור הזה ענק. כן, ממש מעל הראש שלו. בגלל שזה הכדור הקטן. 5-0, איזו השפלה. 50, הדקה היא הדקה ה-57. איזה גול. אני מקווה שראיתם טוב. גול 7-0. כאילו, what the fuck? 8-0. תעצרי גברת צלמת. תעצרי. אוקיי, אז בואו נמשיך. אני יודע איך משחקים עם גבר. היי. סרטון ראשון שלי, שאני הולך למחוק את הסרטון הראשון האמיתי שלי, כי לא רואים בו טוב בכלל. שני משחקים שווים 3 דקות. מי גוד. איי. על רונלדו. תודה על 9-1. איזה גול, 12 ירד לי. איזה השפלה. בן אדם. 12-2. סוף המשחק. יאללה ביי.